לפני עשור בערך, אנחנו חשפנו סרטון של 13 דקות, שמתוך הכלא, פשוט חגיגות אירוסין לאחד המחבלים, ששוחרר עכשיו אגב בעסקה, רצח את שר אלישע ועוד 2 חיילים באינתיפאדה השנייה בבנימין, והוא עושה חגיגות אירוסין. אתה רואה מחבלים עם פלאפון מוברח מצלמים, שולחנות עמוסים כל טוב, סחבק, עניינים פה שם, ואז פרסמנו את זה, ואז התקשר אליי גורם מתוך שב"ס ואומר לי, איך מצאת את הסרטון? גורם מודיעין. אני אומר לו, אתה לא מכיר את הדף הסירים הזה? אז הקרינו את הסרטון לכל סגל שב"ס, ואמרו, וואו, עכשיו אני מדבר איתך על דף פייסבוק, אז הוא היה משהו כמו 100,000 עוקבים, שמעדכן על כל פיפס בכלא. זה היה הרמה. אחרי העסקאות האחרונות להחזרת חטופים והחזרת מחבלים ארורים לרשות הפלסטינית, וגם באמת לירושלים, התגלה שלא בדיוק מגלים לנו מי משוחרר, לא בדיוק מדברים עם משפחות, ואחד העיתונאים החוקרים היחידים בישראל הגיע לכאן בפעם השנייה. אלחנן גרונר, שלום. שלום תמיר. אתר הקול היהודי, מאוד צריך להגיד, מדברים בהר, טוב, גדול מרבן שמו. בוא ספר לנו על המחקר של שחרור חטופים, שחרור מחבלים. זהו, באמת היה עסקה של שחרור החטופים, וכולנו כמובן רואים את החטופים ומתרגשים כל יהודי שחוזר, באמת אי אפשר לתאר את זה. אבל לצד זה היה מחיר, ואנחנו קלטנו שבעצם אף אחד לא מדבר על המחיר, אף אחד לא מציג את המחיר, ולאף אזרח ישראלי אין בכלל יכולת לדעת מה המחיר, מסיבה פשוטה שלא פרסמו אותו. כלומר, שחררו 737 מחבלים לפי הרשימות. יש, אתה יודע, בסושיאל, לא פרסמת, לא עשית. כאילו, אם טינג'רית הייתה עם חברה שלה בקניון, והם לא עשו סלפי, הם היו בקניון בכלל. אז אם ישראל גירשה אוי ואבוי. שחררה אותם. אם ישראל שחררה לחק הסצנה הקודמת שבה הם רצחו, ואולי הם רצחו שוב, ניסן מלמד שהם כן, חס וחלילה, אבל נו מה נעשה, אנחנו אנשים ריאליים. ולא פרסמה, האם היא שחררה? אולי לא. כן, אז למעשה פורסם איזשהו קובץ באתר משרד המשפטים, עם השמות, סוג עבירה, ניסיון רצח וכו', ותעודת זהות. אבל לא פורסם, עוד כמה פרטים, האם הוא מאסר עולם וכו', אבל לא פורסם מה הם למעשה עשו, את מי הם רצחו, וכן הלאה, ואנחנו הלכנו ועבדנו מאות שעות, זה באמת פרויקט אחד הכי גדולים שלנו, ומתוך ההבנה שצריך שהציבור ידע גם מה המחיר, וגם לעקוב אחרי אותם מחבלים, ולדעת מה קורה איתם אחר כך, האם הם חזרו, האם הם מסתובבים לך בקניון, מי הם, מה הם, פשוט חקרנו את זה עוד ועוד עם מתנדבים, זה למדתי גם ממך, לעבוד עם מתנדבים, זה לא תמיד קל, אבל פה באמת אנשים מדהימים שפשוט יש מאוד שמות, נכון? כמה שוחררו בסך הכל מהעסקה הראשונה עד העסקה האחרונה? אז אני לא יודע מה אתה מגדיר האחרונה, היה בעצם עסקה בנובמבר 2023, ששם שוחררו 90 איזה 120 או משהו כזה, ואנחנו התרכזנו בעסקה השנייה שהייתה בכמה פעימות, סביב ינואר 25, ככה פברואר, שוחררו 737 מחבלים לפי הרשומות, ועוד אזרחים עזתיים שגם הם, אחד מהם כבר חוסל בעזה, אבל מנהל שיפה וכאלה, הוא לא שוחרר בעסקה, הוא סתם מחווה. לא, אז אליהם לא הגענו, אבל לקחנו את ה-737 האלה, ופשוט התחלנו לעבור שם, כמה עשרות מהם כן פורסמו בתקשורת, גם אנחנו מיד בעסקה פשוט הצפנו, אבל פתאום אתה רואה שיש עוד המונים, זאת אומרת, מדובר על 285 רוצחים, מאסרי עולם מתוכם, אנשים שאחראים, בסופו של דבר, אני יודע להגיד לך, על כ-700 נרצחים, בפיגועים באמת הכי קשים, ששכחנו אותם. זה עוד אחד הדברים הקשים בפרויקט הזה, ואני אולי ארחיב בהמשך, אבל באמת הם מתנדבים מאות שעות, עוד שם, ואמרנו, רגע, חייבים לעשות עם זה משהו, אז הקמנו אתר, שנקרא המחיר, ובתוכו יש מאגר, גם על המחבלים עצמם, מאגר שם אתה יכול לחפש לפי שם ולפי כתובת, בן אדם רוצה לדעת עכשיו בכפר לידו, הנה דיברנו לפני התוכנית על כפר עקב, הראיתי לך, שמים כפר עקב, אתה רואה 5-6 מחבלים, זה עשה ככה, וגם להבדיל את הנרצחים, כל הנרצחים שמצאנו, שהרוצחים שלהם שוחררו, אפשר לחפש שמה,
זה המוצר, עוד בעבודה, כי זה לא נגמר, זה כל הזמן דיוקים ותיקונים. עכשיו, אני לא סגור לגבי זה, אבל אני זוכר שיש משהו, תקן אותי אם אני טועה, לגבי חוק זכויות נפגעי עבירה. זאת אומרת, נגיד שעכשיו מישהו חלילה גנב לי את הרכב, ורוצים להגיע להסדר טיעון עם הגנב, אז צריך להודיע לי, להגיד, לא לבקש ממני אישור, אבל להגיד לי, תמיר, תשמע, הרכב שגנבו לך, עכשיו הוא יקבל 3 חודשים עבודות שירות. שתדע. נכון. לגבי רוצחים ומחבלים זה לא ככה? אז זהו, אז כמה שאני יודע בהחלט זה קיים, ובחוק, מה שקרה פה שזה גילינו את זה רק במהלך הפרויקט, שבכלל לא הודיעו להרבה מאוד מהמשפחות, זאת אומרת כנראה בצה"ל, מה שאני הבנתי, אני אומר את זה בזהירות, אבל מה שאני הבנתי שבצה"ל יחסית היה יותר מסודר והודיעו, אבל המון משפחות שכולות, נפגעי טרור, או אנשים שנפצעו, לאו דווקא נרצחו, לא קיבלו את ההודעה, ועליתי על זה דרך המקרה של לימור ארמלך, באחד הלילות שאני ככה מפענח, לימור סון הר מלך, חברת כנסת, אני באחד הלילות ככה עובד ומפענח איזה מחבל, ופתאום אני אומר, בוא'נה, הוא רצח את שולי ארמלך, פצע קשה את לימור, באמת פיגוע נוראי והיום, ואני אומר, איך זה הגיוני? כאילו, איך לא שמעתי ממנה? הרי היא התנגדה לעסקה, הם פרשו מהממשלה, עוצמה יהודית, ואני פונה ואומרים, לא ידענו. ואני בודק את עצמי שוב, ובגזר דין, ומגלה שכן, המחבל הזה, מועד חמד, מכפר סילואד, הידוע לשמצה, ליד עופרה, שוחרר. ואני אומר לעצמי, רגע, עם חברת כנסת, לא תגיד מישהו, לא הצליחו להשיג את הטלפון שלו, לא יודעת, אז מי עוד? ואז פרסמתי את זה, תוך כדי התהליך, ופונים אליי עוד ועוד ועוד. אבי אביטל פנה אליי שדקרו אותו בפיגוע שנרצח ינאי וייסמן, בסופר ברמי לוי בשער בנימין, הוא נפצע אנושות, מחבל דקר אותו, 2 מחבלים שהיו אגב קטינים, נערים, שוחררו, אף אחד לא הודיע לו, הפיגוע בקו 17, סליחה, 37, טוב, יש עוד מאות כן, אבל מקרים. פנו עוד ועוד ועוד ועוד, ואתה אומר אפילו את הרמה הבסיסית הזאת, האנושיות, תכיר, אדוני, רצחו את, חלילה, את האבא, הבן, הבעל שלך, המחבל הולך להשתחרר, תכיר, אפילו את זה לא עשו. זאת אומרת, אפילו ברמה האנושית הפשוטה הזאת, מצאנו משפחות שכולות שאומרים לנו, תודה. אנחנו פתאום יודעים, פתאום נחשפים, כמה שזה קשה, אבל רוצים לדעת. אוקיי, having said that, עדיין זה לא שיח אסטרטגי, זה אולי קצת, אתה יודע, צריך להיות נחמדים למשפחות, להכיל אותם, לכבד, ואפילו ראינו שאת הדברים הבסיסיים האלה צה"ל שכח, וצה"ל גם מגדיר עצמו עכשיו את... לא, זה אגב לא רק צה"ל, רק צריך להגיד, ביטוח לאומי, צה"ל דווקא יחסית הודיע. ביטוח לאומי? רגע נתקן. נפגעי טרור, כל אחד זרק שם על השני, אבל צה"ל אני אומר רק יחסית כן ידע, כן הודיע. כי יש שם קציני נפגעים שמלווים את המשפחות. אז איך לא הודיעו לו כל כך במקרים, אמרת... אז אני אומר, הביטוח הלאומי בעיקר. שאמרו, שב"ס לא יודע, זה לא הודיע, כל אחד זרק על השני. אוקיי, אז נגיד, אנחנו רואים שבאמת לא נותנים את היחס המכבד לנפגעי הטרור. ומה... עבודתם להם? מה עכשיו? אז זה איזושהי אנקדוטה שממחישה כמה היה פה הסתרה. בסדר, אני רוצה לקחת אותך לדברים שאמר רונן צור, הוא כתב בעצמו, מאמר על עסקת שליט, על כל הקמפיין התקשורתי שהיה שם. רונן צור כמובן ייצא גם תקופה ארוכה את מטה החטופים במלחמה הנוכחית, והוא מספר איך כל אותם פעילים, יחצנים, אנשי תקשורת וכן הלאה שהתגייסו להוביל את עסקת שליט, עשו הכל והיו חיילים בצבא גלעד, הוא קורא לזה צבא שחרור גלעד, כדי שברגע האמת תשתתקנה כל האמירות על מחיר העסקה, על סכנת הפיגועים, כן, זה ממש מילים שלו, וזאת הייתה המטרה, והם הצליחו בגדול, והוא כותב, העסקה קרתה, גלעד שוחרר, הציבור שתק. הציבור או משהו, כולם שתקו. ואני הסתכלתי על זה ואמרתי, רגע, כולם שתקו, ויחיא סינואר שוחרר, איתו 1,000 מחבלים, וקיבלנו את הטבח הגדול בתולדות ישראל, עם עוד חטופים, אבל לא אחד, מאות, מעל 1,000 נרצחים, וכמות לא נתפסת של חטופים, ואסון אדיר, שלא צריך, כולנו יודעים מה קרה בו, וכולם שתקו. אתה יודע, אני רוצה רגע להגיד משהו, אולי הכי לא פוליטיקלי קורקט. הדברים שאתה אומר עוד מדברים עליהם ב-14, מדברים עליהם פה או שם. בכמה רעיונות, אני לא אגיד שמות, כי באמת אני לא הולך להעמיד על המחוזות האישיים, אבל בכמה רעיונות שראיתי, ביניהם גם רעיונות בעובדה, במקומות אחרים,
אמרו, אותם אנשים שנחטפו, החלטנו ללכת לשבי. החלטנו לא להילחם. לחלקם היה גם נשק, הם אמרו, שמתי את הנשק בצד, החלטתי לא להילחם. עכשיו אתם תגידו לי, רגע, לאיזה שורד שבי אתה מדבר? תצפו בכמה רעיונות עם שורדי שבי, ואתם תראו שגם הרבה חיילים שנחטפו, החליטו לא להילחם. גלעד שליט, בוודאי, אני אגיד את השם שלו, כי הוא שילמנו במחיר דמים פשוט אדיר על ההחזרה שלו, הוא בוודאי לא נלחם. התותחן בטנק שלו נלחם ונהרג, הוא לא נלחם, אני לא יודע אם הוא אמר להם אני נכנע, משהו כזה, או זרק אליהם את הנשק, אבל הוא לא נלחם. זאת אומרת, היו אנשים שבמודע אמרו, אוקיי, הבנתי בנועל, אני הולך לשבי, אני רוצה לחיות. היו שבועים שאמרו את זה, אני לא נלחם. עכשיו, אנחנו צריכים להחליט מה האתוס שלנו. או שאנחנו נלחמים ומוות בשדה הקרב, זה הדבר הכי הירואי והכי זה, או שאנחנו לא נלחם, יש נועל כזה, אני לא נלחם, עוד שנה, שנתיים, אחרי שיאנסו אותי, אחרי שפה, אחרי שם, יחזירו כמה מאות מחבלים עבורי, וזה הנועל. אותי לא יודע, אותי בתקופה שאני גדלתי, אני ליד 87, לא היה נועל כזה, לא היה אתוס כזה. מבחינתי, אין דרך כזאת, אוקיי, אני עכשיו הולך לשבי, ומדינת ישראל חובתה להחזיר אותי. גם ראינו עכשיו, היה תחקיר בחוף זיקים, חיילים, לא אגיד מאיזה חטיבה, ולא אגיד את השמות שלהם, למרות שכולנו יודעים מאיזה חטיבה, וכולנו מכירים את השמות מהבוקר. החליטו לא להילחם ולא להגן על האזרחים בחוף זיקים. בושה, כאילו, מה זה הדבר הזה? אני לא יודע, לי קשה להקל זה, באדם שלא, הולך לשדה הקרב, או נמצא בשדה הקרב, או פתאום מלחמה פוגשת אותו, בוקר בעיר אחד, והוא אומר, אני הולך לשבי, יחזירו אותי, חובתה של המדינה. טוב, אז אני לא יודע, גם יש גם אזרחים שזה, אבל אני אגיד לך מה בסוף הניע אותנו לפרויקט. אפשר לתמוך בעסקה ולתמוך במחיר כזה או במחיר אחר, אבל צריך לדעת מהו. כלומר, אף בן אדם הגיוני ושפוי לא נכנס לחנות מוצרי חשמל ואומר למוכר, תביא לי את המוצר הכי יקר שלך, אל תספר לי כמה הוא עולה, גם אם אני אפשוט את הרגל, והנה קח את הכרטיס אשראי, ולא משנה, לדבר עם הבנקאי שלי, הוא כבר ייקח את כל החסכונות גם, ותביא לי איזה משהו, כאילו, זה לא עובד ככה, כאילו, בשום צורה, זאת אומרת, אתה צריך להתבונן במחיר, ולכן גם ועדת שמגר אמרה, שצריך הפרדה בין המשפחות, שהכאב שלהם אדיר, והסבל, או אין לתאר, ואף אחד לא רוצה חלל להיות, וכולנו רוצים לראות את החטופים חוזרים, לבין מקבלי ההחלטות שצריכים בסופו של דבר לשקלל, ואם זה היה קורה, אז כנראה שסינואר היה עוד בכלא, אולי עם האבא חטוף של בן גביר, אולי הוא אפילו היה כבר חולה בכלא, ואני לא מדבר על זה שגם טיפלו בו והצילו את החיים, אבל היה איזושהי שפיות יותר במכלול, כי זה החלטות מוסריות קשות מנשוא, אין ספק, קשה מאוד להכריע בהם, אבל כשאתה מצד אחד מוחק, וזה בכוונת מכוון. לכן אומר, המחדל זה לא שבטעות שכחו להודיע למאות משפחות. אני קשה לי להאמין. ודאי שהיחצנים ומטה החטופים וכל מי שקידם את העסקה ומחק את זה בתקשורת, זה ודאי אבל גם בקרב הרשויות. זאת אומרת, איפה השרים שאחד מהם אמר לי, תשמע, שיקרו לי. אמרו מספר מסוים של מאסרי עולם ואחר, הבאתי לו נתונים. אין שום תוקף להחלטה של הממשלה, אם חתמו על X, אפשר לשחרר יותר מ-X? לא, בסופו של דבר הביאו את ההחלטה, עשו תיקונים קוסמטיים של, פתאום היה אחד שלא שחרור אחר במקומו, היה מוחמד עטאללה, הביאו מוחמד עטאללה אחר, כי איזה שהם פרשת סרסור הסוהרות, זה חלק גם מהקושי במחקר הזה, אגב, שפתאום 7 לא שוחררו, ו8 אחרים במקומם, ולך תעקוב אחרי כל הדבר הזה, היה כמה החלטות תיקונים, אבל אני אומר קודם כל, אתה שר, יודע מה, גם אם אתה תומך, תבוא ותגיד, חברים, שימו מאגר, תודיעו לציבור, אלה המחבלים, את מי הם רצחו, אל תביא לי איזה רשימת אקסל כזאת, שאף אחד לא יודע מה באמת עומד מאחורי, ואז תגיד, אוי, עבדו עליי. יש לך אחריות, אפילו אם תמכת. הרבה מאוד חיילים מגיעים לאזור הגליל, לאימונים ותרגילים, וכיום אין ליחידות האלה ואין לחיילים האלה מקום מסודר להתארגנות וללינה. החיילים נאלצים לצערנו להסתדר במקומות מאולתרים, לעתים מועדוני נוער, ביישובים, בעולמות ספורט או במבנים שהם לא מותאמים. הפתרונות האלו לא אידיאליים עבור יחידות שלמות שזקוקות למרחב מתאים. בהושעיה ליד צומת גולני החליטה משפחתו של סגן אלוף ברוך דודלס, לוחם ומפקד בסיירת גולני והקהילה שם, להקים
את בית ברוך, שיהווה מתחם אירוח לחיילים וייתן מענה לצורך הזה. המתחם יספק ליחידה מקום יהודי ומותאם עם מקלחות, מטבח מצויד, אזורי לינה ומרחבי התארגנות מסודרים. מקום שמיועד במיוחד עבור יחידות המתאמנות באזור, שיכול לקלוט מחלקות וכיתות שלמות. בימים אלו כשהחיילים שלנו נושאים מסע מאוד כבד, זאת ההזדמנות שלנו לתת להם מעט בחזרה. הם נותנים את כל כולם למען ביטחוננו, בוא נחזיר להם מעט מהטוב שהם מעניקים לעם ישראל. אז אני קורא לכם ללחוץ על הקישור בתחתית הפרק, לתרום בעין יפה לבית ברוך כדי לעזור לחיילים של כולנו. תודה רבה. בנוסף, אם היה דיון ציבורי אמיתי במחיר, אז יכול להיות שלא היינו מסכימים לכזה מחיר, אולי היינו מסכימים לחצי. למה 737 ולא 600? למה לא 400? אולי היה אפשר להחליט שמוציאים להורג כמה מחבלים ולהוריד את המחיר. אולי אפשר לעשות צעדים מסוימים. תוציאו אחד להורג, אחד, חוץ מהאיכמן. מה, למה לא? אולי אפשר עוד צעדים אחרים. כאילו מצד אחד מוחקים את כל השיח הרלוונטי מצד אחד, אומרים לך אין ברירה, ואז מעלים את המחיר, ואתה מוצא את עצמך עם בערך כמחצית מהמחבלים. צריך להבין, מהמחבלים אסירי העולם כמעט מחצית שוחררו, והאנשים האלה לא הלכו עכשיו לנוח על זרי הדפנה. הם הלכו להיות נעצרו מחדש, מנהלים, מפקדים. כן, מדובר על אנשים מאוד מאוד בכירים. אתה עובר, תשמע, עברתי לילות שלמים של מעבר שם אחרי שם. זה המפקד הזרוע הצבאית של חמאס בג'נין, וזה בטול כרם, והוא אחראי ל-20 נרצחים, והוא ל-15, והפיגוע הזה, וקו 2, וקו זה, וכל השמות באים, צפים, חוזרים לך עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. בתור ירושלמי, כאילו, היית קם בבוקר ושומע איזה בום, ויודע שעוד כמה דקות תהיה בחדשות, עוד פיגוע תופת. אני זוכר, הסופר בקירת יובל, אני ממש לא אשכח את זה כילד. אז המסיע של המחבלת, שהוא אגב ירושלמי, שוחרר של המחבלת המתאבדת. הוא שוחרר למקום שאני הייתי שם היום, נכון, לכפר עקב? לא, אז הוא ספציפית גורש, אבל אחרים שוחררו. ואחרים שוחררו למקומות שבינם לבין המקום פה, לבין הבית שלי, אין גדר. אם יש גדר היא לא נאכפת. אני עברתי היום את הגדר לרשות הפלסטינית ברגל, לא באוטו, כי באוטו קצת קשה, אבל לא דילגתי מעל הגדר, זה לקח לי 5 שניות. הייתי בצד השני, ישר הגיע לאיזה חמאסניק, התחיל לדבר איתי, וזה כזה מין, נראה לי כזה קצין מודיעין כזה שלהם, פשוט, הם לא רגילים שחוצים אזרחים תמימים יהודים לצד השני. אמנם הייתי חמוש, אבל שטח השמדה מוחלט. ואפשר להגיע, משוחררים יכולים להגיע לפה. ולא צריך לטרוח, חלקם שוחררו לעיר העתיקה. בסדר, זה יופי. אני אתן לך אחד, מוסא הג'לוני, בסדר? בן אדם מהעיר העתיקה, זרק אבנים בהר הבית, נעצר, ישב בכלא איזה 9 חודשים, שוחרר, כעבור 2-3, גם כמובן התחשבו בו, השופטים, כעבור 2-3, הלך ושיסף גרונות של שוטרי מג"ב בשער האריות, בנס, רק נפצעו קשה, והוא פה, מסתובב, אתה הולך לכותל, ולידך, האנשים האלה יש עשרות רבות, שהם אזרחי ישראל תושבי ירושלים, שלא גורשו. מי שדיברת קודם זה אשרף זוגר, ששוחרר לכפר עקב, ובאותו יום עשה כבר תהלוכה עם דגלי חמאס, עם ירי, נעצרו כמה קרובי משפחה שלו, אחד מהם אגב רופא, בסדר, הכל פה מתחבר. רופא זה טוב. כן, והוא עצמו לא נעצר, והוא יכול להסתובב בכל מקום במדינת ישראל. מישהו חושב על המשמעות, על העידוד של הטרור, על ההרמת ראש, על הגורמים הארגוניים שמוציאים. עזוב, תמריץ לפעם בא לחטוף. ברור, זה א' ב', מה עשינו? זה לא סתם להרים את קרן הטרור, זה לגרום להם לרצות עוד יותר לחטוף פעם בא. סינואר הבטיח, הוא דיבר איתם, אמר, הבטיח שהוא ישחרר אותם. הוא יצא מהכלא, וזה מה שהוא עשה. אגב, אפרופו סינואר... איזה מנהיג אבל, באמת, עכשיו, מבטיח, עובד על תוכנית אסטרטגית, מקיים. ומשלם בחייו. בסדר? בשמחה. יפה. לא, הוא הולך על זה, זה גם חוסר ההבנה הישראלית. התרבות המערבית החילונית לא מבינה שהוא הולך על זה לכתחילה, הוא הולך להיות שהיד. הוא הגשים את חלומו. אבל אפרופו סינואר, לא הכירו את סינואר לפני. זה גם חלק מהעניין. אומרים, יש עבדאללה ברגותי, מרואן ברגותי, כל מיני שמות שנלחמו שהם לא ישוחררו. למה? כי הם צבועים בתודעה הישראלית. כדי להראות שאנחנו חזקים. כן. אנחנו לא נוותר על זה. אבל אנשים גרועים לא פחות, בכירים לא פחות. זהו, ואחד סינואר, איך הוא נהיה מנהיג של חמאס? הוא נהיה מנהיג בכלא. כי הרי בתי הכלא, זה גם ראינו את זה בתוך המחקר. טוב, עד עכשיו, מי שרוצה לקרוא מחקר, הרי אתה אחד הדברים החוקרים היחידים בישראל,
השני או הראשון זה קלמן ליבסקי. אז הוא כתב מחקר לפני, אני חושב, שבועיים או 3, הוא עשה סיור בעצמו בבתי הכלא, והוא הראה מה עשו, אבל הוא קודם כל ספר את המצב לפני, ואז ספר את המצב אחרי. זהו, אז בדיוק על מה שהוא דיבר, יש את דוח קעטבי, שמשום מה הגדירו אותו עד כמה שאני זוכר כחסוי, במקום לספר לציבור מה באמת קורה, לפני כמה שנים, וכשאתה קורא אותו, אתה מבין שבתי הכלא הפכו למחנות אימונים, של פשוט מחנות טרור, וראינו את זה פה, כי אתה עובר על אחד, ואתה מגלה שהוא יושב ראש ועדת, ביטחון הפנים של חמאס בכלא אשל. ידעת שהם בוועדות מאורגנים. מבחינת הצבאית כזה של ועדת. כן, הוא אחראי כספים, הוא אחראי זה, והוא ראש האסירים. ולמה הזכרתי את סינואר? כי סינואר עלה לגדולה, נהיה מנהיג האסירים בכלא. עכשיו, אחד מהם, המנהיג של כל חמאס בכלא, שוחרר. לאן? פה ליהודה ושומרון, לבירזט. אף אחד, אני אומר לך, גם במודיעין הצבאי, אני די בטוח שאף אחד לא קולט, לא מכיר אותו, כי הוא לא קוראים לו עבדאללה ברגותי, והוא בסך הכל ניסה לרצוח כמה יהודים ליד מעלה לבונה ב-2009, והוא לא שם כזה מוכר, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא שמר עליהם, והם ניצלו, אז הוא לא קיבל מאסר עולם, והוא יצא, אבל אתה רואה אותם אחד אחרי השני מתוך הכלא, פשוט בפעילות, אחד אפילו, ראינו, תושב חברון, שמפעיל מחרטת נשק מתוך הכלא. מה? מפעיל, הוא יושב בכלא, לא הבנתי. יש פלאפונים מוברחים, והוא מנהל מתוך הכלא מחרטת נשק בחברון. לא, הוא לא מייצר את הנשק בכלא. עובד מרחוק, עובד מהבית. עד כדי כך הוא לא הגיע. לא הבנתי איך עושים מחרטת נשק בתוך הכלא. גם זה יכול להיות, אבל הוא יושב, והוא מנהל, יש לו פלאפון. יש להם, היה להם, כן, עד 7 באוקטובר, עד בן גביר שצחקו עליו שר הפיתות וזה, שעשה שם שינוי מטורף. ורצו להפעיל שם משבש לקליטה הסלולרית, ואמרו, והשר ארדן רצה לעשות את זה, או רצה במרכאות כפולות, לא יודע בדיוק איך להתייחס לרצונות האלה שלא מתממשים אחרי שאיזה יועמ"ש פתאום זורק מילה, ואמרו לו, השב"כ, שזה עלול להוביל למהומות. כן, זה יכול להיות מהומות, כי לא יהיה להם אפשרות לדבר בפלאפונים המוברחים. עכשיו, תבין, דרך אגב, גם היום, כשכן הותקנו המכשירים וזה, עדיין אני חושב שזה דורש שיתוף פעולה של חברות הסלולר. לא ניתן להפעיל איזה שיבוש באופן עצמאי. שזה די מוזר. כן, יש שם איזשהו אתגר מולם, אבל זה כבר מצב אחר. אני אתן לך אבל דוגמה שיבינו הצופים מה מדובר. לפני עשור בערך, אנחנו חשפנו סרטון של 13 דקות, שמתוך הכלא, פשוט חגיגות אירוסין לאחד המחבלים, ששוחרר עכשיו אגב בעסקה, רצח את שר אלישע ועוד 2 חיילים באינתיפאדה השנייה בבנימין, והוא עושה חגיגות אירוסין. אתה רואה מחבלים עם פלאפון מוברח, מצלמים, 15 שעה בערך של וידאו, שולחנות עמוסים כל טוב, סחבק, עניינים פה שם, ואז פרסמנו את זה, ומתוך הכלא, המחבלים מעדכנים בפייסבוק, בגלל שפניתי לשב"ס, אז הם הלכו והוציאו אותם לבידוד. אני פונה לדוברת שב"ס שהייתה אז, ואני אומר לה, עכשיו הוצאתם אותם לבידוד, נכון? אז אמרת לה, איך אתה יודע? אמרתי לה, הם עדכנו בפייסבוק. ואז היא בודקת, אמרת לי, וואלה, נכון, אחרי יום אני אומר לה, נתתם להם עונש כזה וכזה, לא זוכר, צינוק וזה. אמרת לי, אני לא יודעת, אני אבדוק. איך אתה יודע? עדכנו בפייסבוק, פייסבוק של 100,000 איש, מעדכנים מתוך הכלא, ואז התקשר אליי גורם מתוך שב"ס, ואומר לי, איך מצאת את הסרטון? גורם מודיעין. אני אומר לו, אתה לא מכיר את הדף אסירים הזה? תגיש מכתב התפטרות. אתה לא יודע להיות קצין מודיעין. אז הקרינו את הסרטון לכל סגל שב"ס, ואמרו, וואו, עכשיו אני מדבר איתך על דף פייסבוק, אז הוא היה משהו כמו 100,000 עוקבים, שמעדכן על כל פיפס בכלא. זה היה הרמה. כמו שאמר אחד המחבלים, הביא את זה חיכה ממלפר ב-14, יעד ג'רדת, ששוחרר עכשיו שרצח את אלי ביטון. אני לא מכיר את השם שכל הימח שמם האלה. כן, אז... צריך ימח שמם, לא יזכור שמם. אז הוא התראיין באיזה פודקאסט אחרי השחרור שלו, והוא אמרו, זה, שבן גביר אמר שהיה קייטנות בכלא, והוא אמר, הוא צודק, אני לא נעים לי, והתקפו אותי, למה אני מודה בזה, אבל הוא אומר, היינו עם הסוהרים כמו משפחה אחת. ככה הוא אומר, אתה מבין, מחבל שרצח יהודי, כמו משפחה אחת. אתה תופס את הראש ואתה אומר, מה קרה לנו? והמון מזה זה שב"כ. צריך אמרת קודם שהם איימו שהם שב"כ כל הזמן מאיימים לא לפגוע במחבלים. זה פשוט בלתי נתפס. עוד נקודה אני אתן לך שגם נחשפנו אליה במחקר, זה עתירות אסיר. אתה עורך דין, אתה... אז הנעליים? שאלה... הייתה איזה, אני לא זוכר, שמעתי את זה היום באיזה פודקאסט, אני לא זוכר באיזה,
שאיזה אסיר שבא ואמר, בקנטינה, יש רק נעלי אדידס של ה-300 ומשהו שקל, אני רוצה את ה-600 ומשהו, אני רוצה את האייר ג'ורדן. תביאו לי, תאפשרו לי לקנות בקנטינה גם מוצרים יותר מזה. עכשיו, עזוב רגע שדחו את העתירה שלו, ושלא אפשרו לקנות את האייר ג'ורדן, נתנו לו רק את האדידס הפחות טובות. זה מזעזע, מבחינתי שקיפי זה יותר מדי טוב בשבילם, שילכו יחפים, שיהיה להם קר, מה זה הדבר הזה. אבל עצם זה שהוא שרף זמן, אתה יודע, עכשיו אתה מגיש עתירה, מסיעים אותך עם הזנזנה לבית המשפט העליון, ויום כיף, וזה, ושורפים זמן של מחלקת הבג"צים, ומתעסקים בדברים האלה. צריך, כאילו, לא אמור להיות לו כסף בכלל לקנות שום דבר, לא אייר ג'ורדן ולא אדידס. זה בדיוק המטורף, אנחנו חיפשנו מה הם עשו לפענח, אז חיפשנו פרוטוקולים, ואתה רואה, זה לא אחד, אתה רואה, כמעט כל רבי המרצחים האלה מגישים במהלך השנים כמה וכמה עתירות אסיר, במקרה הזה זה בדרך כלל בית משפט מחוזי, נשרף יום, אתה רואה את הדיונים, תגובת שב"ס, עוד דיון, עוד זה, אז אחד באמת עם הנעליים, שהוא ביקש שלא היה נעליים מספיק איכותיות בקנטינה, עתירה אחרת שלו, זה אגב מחבל ששילח מחבל מתאבד לאוטובוס בירושלים, עם כמה נרצחים, והעתירה האחרת שלו הייתה, שהוא קנה בקנטינה שעון ג'י-שוק, ב-800 שקלים. נכון. אתה יודע, אני רואה את זה, היה בא לי לתלוש שערות, הוא קיבל 800 שקלים, שעולה שעון ג'י-שוק, רב מרצחים, ובמהלך איזו העברה שלו מכלא לכלא, או לא יודע מה, נאבד השעון, והוא תובע את שב"ס. תחזירו את השעון, פיצוי. עכשיו, אתה רואה את זה, ונטרף, וזה לא אחד, זה נעליים, וטיפולים, ותרופות שבזמנו חשפו גם לוי, ואם תרצו, את כל התנאים שלהם. וכשאתה רואה את זה עוד שם ועוד שם ועוד שם ועוד שם, ואתה מבין את המשמעות של דיונים, אומרים אין זמן שיפוטי לשופטים, לדון בתיקים, אתה רואה מאות עתירות של מחבלים. אתה מבין את כל המערכת הזאת, ואז הם מצד אחד נותנים להם כאלו תנאים, מצד שני לא מספרים לך מה הם עשו, מה המחיר של השחרור, מה הדברים, ואז כשבן גביר בא ומשנה, אומרים לו, בגללך התפוצץ המזרח התיכון. בכלא זה יותר זול מאשר להביא. כן. אז אם זה יותר זול, למה רק בשב"ס חשבו על זה? למה בצה"ל היה לי פיתות טריות, ככה ישר מהתנור? למה קיבלתי את הלחם הארוז הזה משלשום? למה? לא, באמת, אני אומר, כאילו, הרי צריך להיות ביקורתיים בצריכת התקשורת שלנו. אם משהו כל כך, אם הטיעון הזה של הכי זול, שיקולי יעילות. אז למה אין את זה בשום מקום עבודה, מאפיית פיתות קטנה כזאת, או מאפיית זה בצהל, או משהו? למה? למה רק שם? הם גילו את האור? אני יכול לספר לך, אמר לי מישהו שהיה במעצר מנהלי, בזמן הגירוש מגוש קטיף, שהוא היה בכלא שיקמה, והיו באים בני משפחות מחבלים לבקר אותם, שזה עוד טירוף, שככה מעביר מסרים והכל, והם היו יוצאים, הם היו באים עם עגלות, והאסירים היה להם כל כך הרבה שפע שם, שהם היו מעבירים החוצה מוצרים שהם קנו בקנטינה למשפחות, והם היו עם העגלות, לוקחים שימורים ולוקחים מוצרי מזון והכל, עולים עם זה חזרה להסעה של הצלב האדום, ולוקחים לשכם לכל המקומות. אתה מבין איזה טירוף, כאילו, התחולל בבתי הכלא, שזה ככה במאמר מוסגר, אבל באמת כל הדבר הזה זה המחיר, ואני רוצה לגעת בעוד נקודה של השכחה שלנו. אני בתור אחד חי תקשורת, חי אקטואליה, עוד יחסית זוכר הרבה מאוד מהנרצחים, באופן יחסי, לצערנו, 7 באוקטובר, אתה יודע, זה כבר כמות אדירה שבאמת קשה לתפוס, אבל לפני זה באמת, תהיה לי פיגועים, אני זוכר והשקענו מאוד, אני זוכר כל הזמן להגיד את השמות והכל, ופה אתה עובר, ואתה רואה עוד פיגוע, ועוד פיגוע, ועוד פיגוע, והוא נהג מונית נרצח ב-1997, וזוג שנרצח בגבעת זאב, הזוג וייס, על ידי פועל שעבד אצלם ב-2000, ומישהו בגינות שומרון שמה, והאוטובוס הזה, ואתה רואה עוד שם ועוד שם, ואוסף את התמונות, ואתה קולט כמה יש לנו באג במערכת, תקשורת שדואגת לכוון את הזרקורים לכיוונים מאוד מאוד ספציפיים, ועל הדברים האלה באמת לא זוכרים, חוץ מהמשפחות שחייהם נהרסו, מי זוכר? אז יש כמה שנצרבו בתודעה, משפחת פוגל וזה, אבל כמה משפחת פוגלים יש? תינוקות? באמת, כמות. מי זוכר את סיני קנן? שנרצחה בפתח תקווה עם סבתא שלה? מי זוכר? וזה גם משהו לנו, אני אומר באמת, כנסו לאתר אפילו רק לגלול
ולהיזכר בפנים. באתר של הכל היהודי. באתר המחיר. אפשר גם באתר הביטוח הלאומי, זה לא שאני עושה פה דווקא... לא, חשבתי באתר הכל היהודי, כי אמרתי לך את השם לפני הקלטה, לא זוכר כבר של מה, וחיפשת, כפר עקב, אמרת, הנה, חיפשת את זה באתר המחיר? באתר המחיר, כן, זה הרעיון שיש מאגר, ואני אומר, חפשו... אז הנה, אפילו אין לך משתמש באתר. כן, כי רציתי להראות לך, אמרת לי, הייתי בכפר עקב, אמרתי, הנה, תראה, אז זה גם מאגר מידע, ואני אומר גם באמת להתבונן, ולזכור מה שילמנו פה, ואתה רואה פיגוע אחרי פיגוע, ופה נרצחו, כי זיזו עמדה, בגלל הסכמים עם הרשות הפלסטינית, אז נרצחה האמא, והילד בן 4 היה במושב האחורי, וראה אותה נרצחת, וזה מזעזע. כואב צמרמורת, אז כבר... אז אני יכול להגיד לך לא מאפשר להתרכז, כל הגב שלי חב כואב, זה... אני יכול להגיד לך שהלב שלי בפרויקט הזה התנפץ לרסיסים שוב ושוב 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 ושוב, אבל אנחנו חייבים להסתכל על זה בעיניים. מגיע 7 באוקטובר, אז אנחנו נזכרים שבעצם יש לנו פה איזה אויב אכזרי. אבל איך שכחנו? הם התפוצצו לנו פה ברחובות, באוטובוסים. הם שלחו מחבלים מתאבדים, הם רצחו נשים במיטות שלהם, בקיבוץ מצר לא חסר דוגמאות. אני אגיד לך מה, קשה מאוד לחיות את היום כשזה בתודעה שלך. נגיד, אנשים מודעים פוליטית כמוני. בסדר, אתה גר, אני לא מזלזל, בסדר? לא מזלזל, קשה לזלזל באנשים שגרים ביצר, אתה גר ביצר, נכון? כן, ככה יצא. אני בורגני, אני גר בגבעה הצרפתית. אני נפגש כנראה עם יותר ערבים במרכז המסחרי שלי פה, מאשר אתה נפגש במכולת נחמדה שיש לכם ביצר, באמת מכולת נחמדה. נכון? יותר. אתה נפגש עם 0, אתה נפגש עם 0 מחבלים, סליחה, ערבים. למה אני קורא מחבלים? ערבים. הבת שלי זה, אמרת לה, טוטו, תשלימי, זאת אומרת שהערבים ימותו. לא ערבים, המחבלים ימותו. זה צריך פוליטיקלי קורקט בכל זאת. בכל אופן, אולי נפרסם את זה בסוש שלי, יום אחד את הסרטונים שלי עם הילדים. אם אתה באמת מודע פוליטית, ואתה הולך ופה מסתובב בקניון מלכה, במרכז המסחרי, פה בגבעה הצרפתית, פה ושם, תקשיב, מלא חבר'ה ממזרח ירושלים נמצאים בכל רחבי ירושלים, יכולים להגיע גם ליפו, לתל אביב, לבלות. הם לא ערבים של יפו, הם ערבים של ירושלים. ערבים של יפו לא כאלה נחמדים. לא, אני אומר, לא שיש, נגיד, לא כולם, לא, כל אחד מתייחס לערבים שלו בתור, הם התרגלתי אליהם. לא, אבל באמת, אם אתה באמת עם מודעות פוליטית לכל הדברים שאתה אומר, בוא נראה, אפשר לחיות פה. כאילו, אפשר... או שצריך למצוא פתרונות. או שצריך לעבור ליצהר, ואז אם אתה לא יוצא מהיישוב, אתה בערבריין, כמו יודן ריין, אז... לא, קודם כל, אני חייב להגיד לך שתמיד אני אומר לאנשים שאומרים לי, וואו, אתה גר ביצהר, אני אומר, לי החיים קלים. נכון. הייתי גיבור, הייתי הולך לגור ביפו, לגור בגליל. בגבעה הצרפתית. בגבעה הצרפתית. פה אני עולה לבורגרס בר. בגבעה הצרפתית, 90% מהאנשים במרכז המסחרי, ערבים. 90%. עכשיו, כמה מהם תומכי חמאס, תומכי זה, לפי סקרים של שקאקי, 98% יותר גאים בזהות הפלסטינית שלהם אחרי 7 לאוקטובר. הזהות הפלסטינית שלהם הם יותר גאים בה, היא התחזקה. זאת אומרת שסטטיסטית, 98% מהאנשים במרכז המסחרי פה, שמחים לראות סרטונים מקיבוץ בארי של ילדים נשרפים. וואלה, זה, אתה לא מסוגל לשבת לאכול המבורגר. נכון. נכון. ואם עם ישראל יביט למציאות הזאת בעיניים, אם הוא היה מביט, אז אולי לא היינו מגיעים ל7 באוקטובר. אנשים אומרים לי, איך אתה ב8 בבוקר, דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, ידענו לעשות ב8 בבוקר כבר חמ"ל ביצהר עם 30-40 אנשים, עם טלפונים. עוד הרצי לא עשה ישיבה ראשונה, ואתם כבר הקמתם חמ"ל. במודעות, ובאמת יש המון מה לתקן. עכשיו אני גם מבין אנשים שקשה להם, אבל בשורה התחתונה, אתה רואה, פועלים ערבים, נחשפתי בתוך זה, יש 10 מבין המשוחררים שעשו את הפיגועים במסגרת העבודה שלהם, חטפו את המעסיק, רצחו את מי ששיפצו לו את הבית, ניסו להרעיל את הקפיטריה, בסדר, מחבל שהיה קשור לפיגוע פה בגבעה הצרפתית, של הפיגוע ההתאבדות, אם אני זוכר נכון, שקל להרעיל את האוכל בקפיטריה, ועדיין אנשים עובדים, בסדר, נכון, אפשר להגיד סטטיסטית, אז זה פחות, זה לא כולם, אבל כמו שאתה אומר, אם אתה מבין מה השאיפות הלאומיות, ולאן זה חותר, ולאן זה יום אחד יתהפך עלינו, והיום הזה לא יקרה בהכרח כשנהיה מוכנים. הוא יקרה ב6:30 בבוקר, כשאתה לא מוכן, ואז
חלילה וחס, קורים דברים קשים, כמו שראינו. אז כדאי להביט למציאות בעיניים, גם אם היא קשה, ומתוך מגמה של תיקון. בסדר, לא מתוך מגמה של ייאוש חלילה, כי זה, אמרתי לך קודם, ההפטרה שקראנו בשבת האחרונה, מראה לנו שהקדוש ברוך הוא יכול לגאול אותנו ברגע, גם אם לא נעשה כלום. אני אבל לא רוצה להסתמך על הנס. נכון. אין לי פאות ארוכות כמו שלך, אני לא... לא להסתמך, חלילה. אני אומר, אם הייתי מסתמך על הנס, לא הייתי טורח להשקיע מאות שעות מחקר. לא היית פותח חמל, היית קורא תהילים. עד שהמסך נהיה לי שחור מול העיניים, מרוב שמות של מחבלים. אתה מבין, אני כבר בקיא בהם, אני אומר לעצמי, מה קרה לי? אתה אומר לי, הוא רצח את ההוא, אני אומר, מה אני מתעסק? אבל, אז אני לא רק צריך לפעול פה במציאות. ולא להתייאש, כי לדעת שזה לא באמת תלוי רק בנו. יש פה מישהו למעלה שיכול, כמו בהפטרה, להשמיע לאויב, לארם, במקרה הזה, שעון מלחמה גדול, ושהם יברחו בלי שעם ישראל אפילו עשה כלום, חוץ מלקרוא לקדוש ברוך הוא. אז אני משתדל להחזיק את שני הדברים האלה ביחד, ואז אתה גם לא מתייאש מהמציאות הקשה. אתה פועל, לא, עזוב להתייאש, אבל סתם אדם נחמד, ירושלמי כמוני, רוצה ללכת לאכול המבורגר. אתה הולך. אם אתה סטגמט ומכלילן ומסתמך על סקרים, ויש לך קצת נתונים, אתה אומר, 98% מהאנשים שמסתובבים לידי, רוצים שאני רצח בצורה זוועתית. איך אפשר בכלל להפנות את הגב? אז תלך לצרוך בעבודה עברית, ואם יהיו הרבה אנשים שיצריכו בעבודה עברית, אז אנשים יעסיקו בעבודה עברית. לא, עזוב רגע תחום הבנייה. בירושלים אין מסעדה שאין שם מלצר. יש כמה, וצריך לחזק אותם. ויש מוקד עבודה עברית של מיטב ידיעתי אפשר למצוא, ובסוף זה הציבור, קל להגיד למה הם מעסיקים. לא, אבל אין מקומות, נגיד בירושלים, שלא עובדים שם בערבים. אין מסעדות כאלה. זה עניין של מה הציבור מוכן. יכול להגיד לך שאני בזמנו הייתי גר בגבעת שאול, הייתי מורחק מנהלי מיהודה ושומרון, כי אני מסוכן לביטחון המדינה, ועמד שאולי סיפרתי לך את זה פה כבר, אני לא זוכר, אבל עברתי ליד סופר שם בשכונה, ופתאום אני רואה ערבי, מתחיל לדבר עם איזה יהודיה בקטע לא טוב, ואני קולט, לא משנה, שורה התחתונה, הוא ניסה להחזיר אותה לאיזשהו ערבי שהחבר שלו, והוצאנו איזה שהם מודעות שם, והיה על זה דיון ציבורי. ואני זוכר שאמרתי למישהו שם, חרדי מהשכונה, אמרתי לו, תשמע, אם לא היה פה חלב מהדרין, בסופר הזה, ובכל ירושלים, נניח, לא היה חלב מהדרין, הייתם שותים רק רבנות? עזוב, טרף, רק רבנות, לא, הייתם מארגנים מבני ברק הסעות, כדי להביא חלב מהדרין מבני ברק. אבל פה, שהערבי לוקח לך את הבת, אתה אומר, מה לעשות, אין מקום, אין זה, אז זה תלוי בנו, בסדר, אני לא אומר שזה קל, אבל כן, אני יכול להגיד לך שלפני תקופה, הם הסתובבו ברחובות שלנו, בלי קשר אם אתה לא תקנה בעסק או לא. זה עם מאוד קשר. אני יכול להגיד לך שאני לפני תקופה, הייתי באיזושהי חנות בגדים, והיה שם מבצעים מאוד מאוד זולים, ואני לא מיליונר, בלשון המעטה, ופתאום ראיתי שיש שם המוכר, בוא נאמר שהוא מהאוכלוסייה שיותר קרובה לאלו שסיקרנו באתר המחיר, ואיך הוא מתעסק שם עם המוכרת, הנחתי את הבגדים, יצאתי לחנות השנייה, שהייתה פי 2, ושילמתי עוד כמה מאות שקלים בשמחה, ובשמחה רבה. ולי, בתור מי שמתעסק בזה, אז זה בכלל אין שאלה, כי אני רואה את הדברים יום יום, ואני רואה איך זה מגיע, וזה מאוד קשור למי אנחנו מעסיקים ומי אנחנו לא מעסיקים, ואיך הם הולכים בשכונה שלנו, תראה את נהגי האוטובוס, תראה בחברה החרדית, 80% מנהגי האוטובוס, ותראה איך מתנהגים. דרך אגב, הבחור הזה היה בעד עבודה עברית, עדי גורדון, והאמת יש פה הרבה בחורים שהיו בעד, שמיר בוודאי, יגאל אלון בוודאי, שזר בוודאי, דיין, כולם היו בעד עבודה עברית. זאת אומרת, כל הפשיסטים האלה, שמעון פרס, ששמאל קיצוני היה בעד עבודה עברית, טוב, אבא קובנר, אני לא יודע, הוא היה באירופה, אבל כולם היו בעד עבודה עברית. זה כאילו... והפרוטקשן איך הוא מגיע? איך הוא מגיע? צמח מהאוויר. לא הלכתי כשהוא עבודה עברית. עובדים, הנה, אני יכול להגיד לך שכתבנו לא מזמן על מישהו מהגליל, שהוא גם הוא עסק אצל חקלאי יהודי בתור פרוטקשן, וגם ארגן, הוא נתפס אחרי שהוא ארגן, שתבוא חוליה לגנוב את הטרקטור אצל היהודי שהוא עובד אצלו.
בסדר? אוסף מודיעין בעצם. מאיפה הוא יודע? זה הכל, תשמע, בוא נדבר תכלס. בחלק ניכר זה נורא נחמד להילחם בחמאס בעזה, בסדר? ויש תודעה, הבקענו את התודעה שחמאס זה בעיה, לצערנו, זה המצב, שזה הזוי, כי זה ברור, לנו זה כל כך ברור. אבל בוא, תראה מה קורה בנגב ובגליל ובשכונות חרדיות, במקומות, ולצערנו מתקיים, הגוי אשר בקרבך יעלה עליך מעלה, לצערנו, אבל זה הכל כרוך בהכל. אם אתה לא מודע ולא מסתכל למציאות בעיניים. ולא מסתכל בפייסבוק עם 100,000 עוקבים. ותשמע, אם אנחנו כבר מדברים על עבודה עברית, אז א', אני מזמין את המאזינים לבוא לשמוע, יש לנו סדרת פודקאסטים בקול היהודי. בפודקאסט מתחרה ומעולה. אני מאוד אוהב אותך. אבל לא מגיע לרמה הזאת כמובן, אז תמשיכו לעקוב פה, אבל... בוא נגיד, אני לא מאזין לה על המשמעות, בסדר? אז סדרת פרקים על עבודה עברית ועל השאלות, ואחד הדברים הגדולים, חוץ מהמחיר שעכשיו דיברנו עליו, ושם באמת מרחיבים על המון דברים, קח את ביטוח הרכב, למה הוא כזה מאמיר ועולה, כי יש גנבת רכב, מי גונב את הרכבים ולאן, כולנו יודעים, אבל קח את הנושא הטכנולוגי, ישראל מפגר. היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו. אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס. כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על המשמעות פלוס, כאן למטה, ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם. עניין כלכלי, גם אדם אטום לב לחלוטין, או אם אתה יודע שאתה שם לו קצבת נכות בסוף החיים על זה שהוא